שמי דוקטור דורון נרי, ממרכז וטרינרי רמת השרון. היום הגיע למרפאתנו כלב דייגו, לבודור בן 6 שנים, לבודור חום, עם סימנים של הקאות. הכלב התחיל להקיא כבר לפני 6 ימים, אך התדירות של הקאות הולכת וגדלה, והיום הוא כבר מרגיש לא טוב, לא רוצה לאכול ומאוד אפתי. מכיוון שזה לבודור, החלטנו לצלם אותו. לפניכם פה אתם רואים את הצילום שעשינו לו. בבטן שלו אזור בצבע לבן, ואתם רואים שהזווית שלו, שהגודל שלו הוא בערך 5 סנטימטר, ובזווית אחרת הרחובית שלו הוא 3.5 סנטימטר. המרקם הזה זה מרקם קלאסי לאבן. זאת אומרת שדייגו אכל אבן. זה נראה כמו חלוק נחל, אבל זה יכול להיות כל דבר אחר. מבחינתי זה ניתוח חירום. אם אנחנו לא ננתח אותו עוד היום, עוד עכשיו, הכלב הזה עלול למות. האבן הזאת לא נותנת לאוכל לעבור מהקיבה לכיוון הרקטום, וגם בגלל שהיא לוחצת על הדפנות של המעי, היא יכולה לגרום נזק בלתי הפיך למעי, עד מצב שהמעי יכול להיקרע, וכל הצועה שיש בתוך המים יכול להגיע לחלל הבטן ולגרום למותו. אנחנו ניתן לו אנטיביוטיקה לפני הניתוח וגם תוך כדי הניתוח. אנחנו נעשה ניתוח שבו אנחנו נוציא את האבן הזאת. אנחנו נצלם את הניתוח להראות לכם מה עשינו וגם איך הוא מתאושש אחרי הניתוח. תודה רבה. דייגו, 5 ימים אחרי הניתוח של הוצאת האבן, והכלב הזה נראה מדהים, אוכל, שותה, שמח. ופה אתם יכולים לראות את התפרים שלו, שזה גם מחלים מאוד מאוד יפה. ואנחנו מקווים מאוד שתפסיק לאכול שטויות, נכון דייגו?